הבייס, בוא נאחר, אומר לי ישן נחת, יאבא? וואו, בוא נאחר, בוא נאחר. אז מי הרבה מסבולב לי, מה זה הולך ללמד גם מסבולה? פוני מה זה הולך ללמד גם מגדע? איזה סיסן מה זה הולך ללמד גם מגדע? איזה סיסן מה זה הולך ללמד גם מגדע? שם ג'ן ירד כבר איך. זאת השם, שם מצדת עולה. אין, בוא נאחר. וואלה, מה גדע? גדע לי? Thank you.